בשיעור הקודם למדנו את אפשיט על קצה המזלג. אנחנו הפעם מתקדמים ולומדים כיצד ליצור שדה מחושב באמצעות אפשיט. לדוגמה, אני רוצה ליצור מחשבון. התלמיד יזין נתון אחד ונתון שני, יתבצע חישוב על פי שני הנתונים ונקבל את התוצאה. לדוגמה, אני עושה מחשבון BMI, בו התלמיד יקליד משקל וגובה ומיד יחושב ה-BMI שלו. נתחיל ביצירת הטופס. יצרתי טופס שנקרא מחשבון BMI, הכנסתי אליו שתי שאלות, weight ו-height, שתיהן מסוג תשובה קצרה. שימו לב, אני כותב את זה באנגלית כדי שיהיה לי קל אחר כך לעשות חישוב על השדות. אם אני כותב בעברית את השאלות, הוא קצת מבלבל לי את כיווני הכתיבה מימין לשמאל, ולכן אני מעדיף לכתוב באנגלית. אחרי שיצרתי רק את שתי השאלות האלה, אני לא יוצר עוד שדה שנקרא BMI, השדה המחושב. את זה ניצור באמצעות האפשיט. בשיעור הקודם למדנו להתקין את האפשיט, אז אני פשוט אפתח אותו עכשיו. אני אלחץ על סמל הפאזל, לחיצה אחת. אני אחפש את אפשיט בתוספים שלי. אני אלחץ על לונג'. כפי שלמדנו פעם קודמת, אני לוחץ על פריפר. אנחנו התקלנו כאן בתקלה שאומרת שלא ניתן להפעיל אותו, היות ואני שכחתי ליצור את הגיליון האלקטרוני. אני אסגור את ההודעה הזאת. להזכירכם, הייתי צריך לעבור לתגובות, ללחוץ על הכפתור הירוק כדי ליצור גיליון אלקטרוני, וללחוץ על צור, ורק אחרי שיש לי גם טופס וגם גיליון אלקטרוני, אני יכול להריץ את האפשיט. אז אחרי שנפתח את גיליון האלקטרוני, אני יכול לחזור בחזרה אל הטופס, בסרגל העליון, בסרגל הלשוניות, ועכשיו נלחץ על פריפר, מתבצעת בדיקה של אפשיט, וכרגע הכל תקין. אני לוחץ על לונג' ירוק, ועכשיו אחרי שאפשיט עלה אני יכול לעבור לדאטה ובדאטה לקולומן סטרקצ'ר ולחוץ על שואו כדי להראות את העמודות שמהן מורכבת האפליקציה. האפליקציה מורכבת משלוש עמודות, חותמת זמן, weight ו-height. ומה שאני רוצה עכשיו לעשות זה להוסיף עוד עמודה, עמודה וירטואלית, שתחושב באמצעות האפשיט. אני לוחץ על virtual column, קליק אחד. בחלון שנפתח אני כותב ב-column name BMI, וב-up פורמולה אני הולך להכניס את הנוסחה לחישוב ה-BMI, שזה משקל חלקי הגובה בריבוע. אני לוחץ על סמל הנוסחאות, והנוסחה שלי בנויה קודם כל מהעמודות, columns. אני עובר פה למעלה ל-columns, לוחץ בתוך תיבת הנוסחאות וכותב את הנוסחה. אני עובר לאנגלית כדי שיהיה לי קל יותר להקליד, ואני מתחיל כך. המשקל, אני לוחץ על copy שליד המילה weight, שם את הסמן בתוך השורה של הנוסחה, לוחץ קליק אחד, הסמן מהבהב, ואני לוחץ על חלקי. ממשיך הלאה עם ה-weight, עם ה-height. אני צריך את ה-height בריבוע, לכן על פי כללי המתמטיקה אני פותח פה סוגריים, לוחץ על copy כדי להכניס את ה-height, שוב לוחץ בתוך השורה של הנוסחאות, כפול עצמו, כלומר כפול ה-height, זה יוצא לי height בריבוע, לוחץ בתוך שורת הנוסחאות וסוגר את הסוגריים, כך שבעצם הנוסחה היא weight חלקי מה שנמצא בסוגריים, שזה ה-height כפול ה-height, כלומר ה-weight חלקי ה-height בריבוע, המשקל חלקי הגובה בריבוע. לוחץ על verify כדי לוודא שהנוסחה תקינה. במידה והנוסחה תקינה אני אראה כאן סמל V ירוק, אם היא לא הייתה תקינה הייתי מקבל כאן X אדום. אני לוחץ על OK והנוסחה שלנו מוכנה. אני לוחץ על OK כדי לסיים את היצירה של השדה החדש הווירטואלי המחושב. והדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה לשנות את סוג הנתון של ה-BMI, היות וה-BMI הוא לא מסוג number, הוא לא מספר שלם, אלא הוא מספר עשרוני. אז במקום number ליד ה-BMI אני אלחץ ואני אבחר בדצימל. דצימל הוא עם נקודה עשרונית. ואני לוחץ למעלה בצד ימין על save. בזה פחות או יותר סיימתי את המחשבון. כמובן שאפשר להוסיף לכאן את כל מה שלמדנו במפגש הקודם,
כלומר לעבור ל-UX, לשנות את הצבעים, את הלוגו וכל דבר אחר שנרצה. בואו נבחן את המחשבון שלנו. ב-weight אני אכניס מספר בקילוגרמים, ב-height אני אכניס את הגובה במטרים, וברגע שאני אעבור ל-BMI מיד בוצע חישוב וזה ה-BMI. אני יכול לנסות להגיע ל-BMI אחר על ידי שינוי של המשקל או של הגובה, ולראות איך אני, איזה משקל אני צריך להיות כדי שיהיה לי BMI כזה או אחר. כפי שעשינו חישוב באמצעות המשקל והגובה לחישוב BMI, אני יכול לעשות חישוב של מרחק על פי זמן ומהירות, או כל נוסחה מתמטית כזאת או אחרת שנרצה להכניס. הדבר האחרון שאני רוצה לשנות הוא המילים weight ו-height. התלמידים שלי לא יכולים לקרוא למשל אנגלית, הם רוצים לקרוא בעברית, ולכן מה שאני אעשה, כאשר אני נמצא בדאטה בקולום structure, אני אלחץ על show all properties כדי להציג את כל המאפיינים של כל אחד מהשדות, לא רק את המאפיינים של show, ובצד ימין אני יכול לקבוע מה יופיע על גבי המסך. למשל, במקום המילה weight תהיה המילה משקל, ובמקום המילה height תהיה המילה גובה. אז השדות אמנם נקראים במערכת weight ו-height, אבל למשתמש יופיע משקל וגובה. אני אלחץ על save changes, ושימו לב, הנה משקל וגובה ו-BMI. כדי לשלוח את האפליקציה אל התלמיד, אני אלחץ על share, וכפי שראינו במפגש הקודם, אני יכול להעתיק את הקישור שנמצא פה בתחתית המסך, לשלוח את זה אל המייל של התלמיד או דרך הוואטסאפ, והתלמיד פותח את האתר ויכול להשתמש במחשבון. ואם אני רוצה שהתלמיד יתקין אצלו אפליקציה לחישוב BMI על הסמארטפון כאפליקציה לכל דבר, אני מקליד את כתובת המייל של האדם שאליו אני רוצה לשלוח את האפליקציה. לדוגמה, אני אשלח את האפליקציה כרגע אליי למייל, ו אני אכתוב כאן בהודעה, התקינו את האפליקציה לחישוב BMI, וכאשר סיימתי את ההודעה אני אלחץ על send install link, ועכשיו אני צריך בסמארטפון שלי לפתוח את הקישור שקיבלתי דרך המייל, ואני אתבקש להתקין שני דברים. הדבר הראשון שאני אתבקש להתקין זאת אפליקציית AppSheet, ואותה אנחנו מתקינים רק פעם אחת. הדבר השני שאני אתבקש להתקין זה את אפליקציית המחשבון BMI. בכל אפליקציה נוספת שאחר כך אני אשלח אל אותו תלמיד, הוא לא יתבקש יותר להתקין את אפליקציית ה-AppSheet, אלא רק את האפליקציה שנשלח אליו.